ברוכים הבאים לחינוך בזמן מלחמה, שמי רחל רז, ונמצאת איתי היום חני גליצקי מהמדעטק בחיפה, היא מנהלת אגף חינוך והדרכה. המדעטק גם בשמו נקרא מוזיאון הלאומי למדע וטכנולוגיה וחלל, ביום השביעי בינואר 2024. תודה לך חני שהצטרפת אלינו. בשמחה. מאוד שמחה שאת כאן. רקע למי שלא, שזה המפגש הראשון שהוא מצטרף אלינו. התחלתי את המפגשים האלה, את השיחות האלה, בעקבות המלחמה שפרצה בישראל לפני 3 חודשים, בשביעי לאוקטובר, כשמחבלי חמאס פרצו לישראל מעזה, הרגו, רצחו מעל 1,200 אזרחים וחיילים, וגם חטפו חיילים. לצערנו היום 3 חודשים אחרי, המלחמה עדיין נמשכת, וגם התפשטה היא בצפון מול לבנון וסוריה, והימים עדיין אינם שקטים ואינם רגועים. אבל יש המון אנשים שעושים עבודה נהדרת, כי הם מבינים שחינוך תמיד נכון ותמיד חשוב, ובטח חינוך בזמני משבר, בתקופות קשות, וחושבים בצורה יצירתית איך לעזור לילדים להמשיך לצמוח ולהתקיים, וגם בתקופה הקשה, המאתגרת והלא רגילה הזאת. מטרה נוספת של המפגשים האלה, לתת גם איזה שהם כלים לצופים, לחשוב איך הם יכולים לקחת אולי חלק מהרעיונות והמיזמים השונים שאנשים העלו, יצרו מחוץ לקופסה, בתוך הקופסה, ולקחת את זה גם לקהילות שלהם, לא רק בתנאי קיצון כאלה ותנאים קשים, אלא גם בתנאים רגילים. נוצרים לפעמים הרבה רעיונות ומודלים טובים שאפשר לקחת ולאמץ. אז באמת תודה לך, חני, שהצטרפת אלינו. אני אגיד עוד כמה מילים לפני זה, שהייתה לי את הזכות לפגוש את חני פיזית במוזיאון לפני כמה חודשים, במרץ האחרון. הגעתי למדעטק יחד, הנה חני פה בימין, אני בשמאל, יחד עם האסטרונאוט ג'ף הופמן, שהוא גם פרופסור ב-MIT, הגענו למסע בארץ, וגם לסדרת הרצאות במדעטק, וזה היה, הוא סיפר את הסיפור שלו, המסע שלו בחלל, במשך 5 טיסות חלל, כולל תיקון טלסקופ ההאבל. יש לי את הזכות גם לעבוד עם ג'ף, הקמתי פרויקט שנקרא The Space Torah Project, שלא רק מתעד את הסיפור שלו, אבל באמת משתמש בזה חינוכית, לחשוב על המסע האישי שלנו. אז גם הוולוג הזה של חינוך בזמן מלחמה, זה לא רק לתעד את מה קורה במלחמה, אלא לחשוב איפה אנחנו נמצאים במסע שלנו, בחיים, מה אפשר לעשות כדי שיהיה עולם טוב יותר. והנה עוד תמונה אחרונה, ככה שיהיה לכם איזושהי טעימה מתוך המוזיאון של ג'ף הופמן, האסטרונאוט, בחדר המדהים הזה, עם תמונה מהשמש, שהיא מאוד מרגשת. אז באמת תודה לך, חני, שאת מצטרפת אלינו. מאוד נהניתי לבקר אצלכם במוזיאון, אתם עושים עבודה נהדרת, ואנחנו נדבר היום על חינוך מדעי בזמן מלחמה, חינוך בכלל, אבל אם את יכולה לתת לנו קצת רקע, מי שלא מכיר את המדעטק, לא מכיר את, לא יודע איפה הוא, מה הוא, מי הוא משרת, אז תתני לנו קצת רקע. כן, אז קודם כל תודה ואני שמחה על השיחה, והזכרת לי ככה את המפגש שלנו עם ג'ף, ולרגע זה היה מרגש כי כבר שכחתי, אנחנו באמת 3 חודשים בתוך מלחמה ובסיטואציה לא פשוטה. אז מדעטק הוא באמת המוזיאון הלאומי למדע, טכנולוגיה וחלל ששוכן בטכניון, כאשר זה מוסד ללא כוונת רווח שנסמך על תרומתם של נדיבה של תורמים וגם של קרנות פילנתרופיות, כמו גם תמיכה של משרדי ממשלה כמו משרד התרבות, משרד המדע ומשרד החינוך. מדעטק הוא מהמרכזים המובילים בארץ לחינוך מדעי טכנולוגי בלתי פורמלי, הוא אחד משלושת מוזיאוני המדע, אחד משלושת המוזיאונים הגדולים, וגם אחד זה נמדד בהיקף המבקרים שלו, בתערוכות שלו, וגם במרכז, בפעילות החינוכית שלו. כאשר אנחנו מדברים על זה שבמהלך שנה כ-300,000 מבקרים מגיעים למוזיאון, ובנוסף להם עוד כ-100,000 תלמידים מגיעים לפעילויות החינוכיות השונות. אז בהיבט הזה זה המרכז לחינוך בלתי פורמלי המדעי הגדול ביותר.
ובכל ערוצי ההשפעה שלו, המוזיאון בעצם פועל לצמצום פערים בנגישות למדע וטכנולוגיה, בין בנים לבנות, בין אוכלוסיות מהפריפריה ומהמרכז, משפחות קשות יום ועוד. אז אנחנו באמת, המדעטק הוא נמצא בעיר חיפה. וחיפה היא עיר מעורבת, יהודית וערבית, היא מרכז תחבורה, היא מרכז תעשייה ותרבות חשוב שמשפיע על כל מדינת ישראל, מרכז שבו גם מגיעים עולים, בעקבות, אם אנחנו מדברים פה על המלחמה בישראל, אני אזכיר שיש עדיין מלחמה באוקראינה, ועל הרקע הזה הגיעו בשנה וחצי האחרונות לחיפה כ-8,000 עולים. אז מדעטק ככה פועל עם אוכלוסיות מאוד מגוונות. וככה קצת היסטוריה על המדעטק. בעצם החגיגה הגדולה בשכונת הדר בחיפה הייתה בשנת 1912, כשניחו אבן פינה למוסד שיכשיר עובדים יהודים בתחומי הטכנולוגיה בחיפה. והבנייה וההכנות הם לא הסתיימו עד פרוץ מלחמת העולם הראשונה, ולמעשה בשנת 1923 ביקר אלברט איינשטיין במדעטק, שעוד היה מדעטק, אבל נטעה שמה למעשה עצים הוא ואשתו אלזה, ונעתר לבקשה להתמנות לנשיא ועד הטכניון שיקום. אז בשנת 1925, זה קצת רקע היסטורי, אולי מלא, אבל חשוב, התחילו הלימודים בטכניון, ולמעשה המבנה שבו שוכן היום המוזיאון הלאומי למדע טכנולוגיה וחלל, הוא המבנה ההיסטורי של הטכניון. למדו שם בפקולטות השונות, ובשנות ה-80, כשעברו כל הפקולטות למתחם חדש בעיר חיפה, של הטכניון, אז גם קבוצת פרופסורים באותה תקופה יוזמים הקמה של מתחם שהוא במודל מוזיאוני להנגשה של התחום הזה של הטכנולוגיה והמדע, ובשנות ה-80 קם המוזיאון, ומאז היסטוריה. אז הוא קם כמוזיאון לאומי למדע, טכנולוגיה ותכנון. היום השם שלו שונה, גם עם חדשנות והתחדשות, והוא המוזיאון הלאומי למדע, טכנולוגיה וחלל. הפעילות פה במוזיאון היא פעילות הדרכתית גם לקהל רחב, משפחות, וגם פעילות חינוכית לתלמידים. אני אקרין איזשהו סרטון כדי להבין מה קורה פה, כי אין טוב ממראה עיניים, ואז אני אתייחס עוד. בסדר גמור, תודה לך. אני לא, זה מרתק, זה שהטכניון התחילו את ההקמה שלו ב-1912, אני חושבת, אומנם זה קצת היסטוריה, אבל זה חשוב, כי הרבה פעמים כשמתייחסים להקמת מדינת ישראל ב-48, חושבים שזה היה איזה רגע אחד של מג'יק ששינה את הכל, אבל היה באמת הרבה חשיבה של איך בונים אוניברסיטאות, חינוך, כבר בשלבים מאוד מאוד מוקדבים, כחלק מהחזון הזה של הקמת מקום שוקק, יוצר. אז בואי תראי לנו את הסרטון, חני. Think of a place that joins a grand past with a vibrant present and a promising future. Think of a place that blends together fascination, education, and great fun. This is Madatech, Israel's National Museum of Science, Technology, and Space. Madatech's home is the historical campus of the Technion, the Israel Institute of Technology. The building's cornerstone was laid in 1912. Studies at the Technion began in 1924 and continued without interruption until the early 1980s. Madatech features over 20 exhibitions on a range of scientific and technological topics. The exhibitions and the science park include hundreds of interactive exhibits inviting visitors to touch, activate, and understand the processes they demonstrate. Every year, Madatech hosts a leading international science exhibition. Dinosaurs, body worlds, robots, inventions, and rescue. כי הוא כיפי ויש פה מלא פעילויות כיפיות. וכל מיני דברים מעניינים וחדשים שאנחנו לומדים. זה גם כיף וזה גם ללמוד. A significant part of Madatech's educational activities
takes place in the Education Wing's cutting-edge labs and demonstration rooms. Here, classes from Israeli schools can combine a visit to the museum with exceptional educational activities. The educational programs are supported by the Technion's academic staff and approved by the Ministry of Education and the Ministry of Science and Technology. The experience draws youngsters to the world of science and technology, nurturing their innovative spirit, strengthening skills, and encouraging them to opt for scientific and technological studies. בתור ילדה ביקרתי במדעתי גם עם המשפחה שלי וגם עם הבית ספר, וזה גרם לי להבין שמדע יכול להיות מאוד מעניין ומאוד כיף בו זמנית, ולכן בחרתי להרחיב 5 יחידות כימיה ו5 יחידות ביולוגיה, ולסיים עם זה בהצלחה בכיתה י"ב. All Modatech exhibits are produced on campus, from planning and design to manufacturing and installation, by the professional teams of the Exhibition Wing. The cutting-edge workshop employs outstanding craftsmen in all required professions. As the leading science museum in Israel, Modatech is committed to its vision of familiarizing the public with science and technology through hands-on, enjoyable, and interactive activities. We have been doing so successfully for the last 30 years. Nothing beats the smile of a child who just gained a meaningful experience during his visit to Modatech, an experience that will encourage him or her to pursue a career in the fields of science or technology. As a businessman, I believe that an investment in education is the most profitable one in all aspects. I'm inviting you to take part in Modatech's vision. אז זה ככה חוויה קטנה מהפעילות במדעטק, גם מהתערוכות לקהל הרחב וגם הפעילות החינוכית במוזיאון. כמובן שאנחנו בשלושה חודשים האחרונים פועלים קצת אחרת. זהו, אז רציתי לשאול אותך, 7 באוקטובר, לפני בדיוק 3 חודשים, מה קרה באותו יום לפעילות של המוזיאון? כאילו, מיד היא נעצרה, מה... תשתפי אותנו. אני חושבת שכולנו נעצרנו, הכל נעצר רגע בארץ, ורגע לפני אוקטובר, בעצם בחודש ספטמבר, זו תקופה שבה אנחנו נערכים עם הצוות למהלך השנה, הצוות עבר השתלמויות, פעילות בתערוכות, פעילות בתוכניות החינוכיות השונות שלנו באגף החינוך, ופתאום רגע עוצרים וקצת בשוק ממה שקורה, ואומרים, אוקיי, מה עכשיו? אוקיי, ובאמת אני יכולה להגיד רגע את הקצה של הסוף, הלחץ הזה של לשנות פתאום את הראש שלך בתקופה הזאת, יוצר פרץ של יצירתיות שעושה טוב, שיכול לעשות מאוד טוב גם לארגון. בעצם מאז פרוץ המלחמה, צוות מדעטק הצטרף למאמץ הלאומי למען התושבים המפונים, למען הקהילה, למשפחות, במטרה בעצם לתת מענה רחב בפעילות החיונית כל כך, בהפגת מתח, חרדה, לחץ, לשמור גם איזושהי שגרת למידה בתחומי מדע וטכנולוגיה. מה שקורה שיצרנו קשר בעצם גם עם הרשויות המקומיות שאיתם אנחנו פועלים באופן יומיומי, אנחנו פועלים עם מעל 90 רשויות באזור שלנו, חשוב להגיד, פנינו לאנשי קשר מהיישובים המפונים, וגם היינו בקשר עם משרד החינוך, וכולם הביאו ככה צורך עולה וגובר לתת מענה לילדים בפעילות שהיא, ולמשפחות בפעילות של הפגתית. אז בשלב הראשון באמת יצאנו לפעילות הפגתית לכל המשפחה במרכזי הקליטה של המפונים. חשוב להגיד שבעצם ביום יום שלנו אנחנו כן גם עושים פעילות מחוץ לכותלי המוזיאון בתוכניות חינוכיות. יש לנו ניידות מדעים שעושות עם צוות מנוסה של אגף החינוך במדעטק, עם פעילויות של הדגמות, של פעילות שהיא ממחישה, התנסותית וחווייתית. אבל כאן בעצם הדגש בהתחלה היה ממש פעילות שהיא הפגתית, לעשות קצת כיף באמצעות מדע וטכנולוגיה. כשבמקביל בעצם התחילו להיבנות ממש מרכזים סדורים ללמידה
מרכזי יחד קוראים להם, כשמתקיימת בהם למעשה פעילות חינוכית מדעית מתמשכת. ממש אחת לשבוע היינו מגיעים למרכזים האלה, מגן עד י' ב', ומשתלבים במערכת שעות ייחודית שנבנתה עבורם. במקביל, בהיבט של הקהילה, הכל היה סגור, זאת אומרת, גם חיפה שלא הייתה, שהייתה ירוקה, נגיד ככה, כן, שהיום, מה זה הייתה? היום היא ירוקה, לא הייתה ירוקה, ירוקה בהתחלה, זאת אומרת, מה זה ירוקה? נכון, אני מדברת מהצופים... במושגים ירוקים וכתומים וכשלא, אני... חלק מהצופים שלנו לא, נכון, לא בישראל. נכון. אני בתקווה שנתרגם את הסרטון הזה לאנגלית, אז זה באמת יגיע לקהל רחב יותר. מה זה אומר? זה בעצם עיר שהיא ירוקה, אז אפשר לעשות פה פעילות כרגיל, אין הנחיות מיוחדות כל כך של פיקוד העורף, ואפשר להתנהל כבשגרה. אז בהתחלה עדיין לא התנהלנו כבשגרה, וכן היה צורך, בתי ספר היו סגורים, הפעילות בחיפה גם כן הייתה מקוונת בהתחלה, אז היה צורך בפעילות הפגתית גם לקהילה בחיפה, לא רק למפונים. אז עשינו פעילות במרכזים קהילתיים, במרחבים מוגנים, כמו גם פעילות הפגתית למשפחות במרכזי המפונים. ולמעשה עם הזמן כשחזרו בחיפה ללמוד כבר במסגרות, התמדנו בפעילות עבור המפונים במרכזי יחד האלה שהוקמו, בעצם בתי ספר חלופיים. במקביל גם עשינו פעילות שהיא פעילות מקוונת. פעילות מקוונת, כלומר, למשל, הילדים באשקלון לא חזרו עד לפני כשבועיים, רק לפני שבועיים הם חזרו ללמוד, עד אז הם היו רק בזום, אז למעשה עשינו פעילות מדעית לתלמידים האלה בשכבות השונות, גם פעילויות שהן חד פעמיות, וגם בקבוצות גיל מסוימות ממש פעילות מתמשכת בתחום של רובוטיקה, בתחום של מידול ומידול בתלת מימד, דברים שקל מאוד ככה להעביר וללמד דווקא באמצעות מחשב. חלק מהמפונים היו מפונים לחיפה, ממש באזור של באדר, והם אפילו הגיעו אלינו פיזית למוזיאון, כי בתור התחלה המוזיאון נסגר, אוקיי? לקהל הרחב. גם היום אנחנו פתוחים באופן חלקי, ביומיים בשבוע ובשבתות, אבל בהתחלה היינו סגורים, ולמעשה פתחנו רק את הארוחת הקסמים שלנו, שהיא נמצאת ליד מרחב מוגן, והבאנו את חלק מהמפונים לפעילות פיזית אצלנו במוזיאון. אז ככה הייתה פעילות שהיא גם הפגתית, אבל היא גם מדעית וחינוכית. תמיד חושבים אולי על מדע, כאילו יש מדע, יש פדגוגיה, ויש את הדברים החברתיים, את הדברים שרגשיים בנפרד. והאמת שפעילות שהיא מדעית כזאת, היא חווייתית, פעילות שהיא בונה חוסן, היא פעילות שהיא חברתית, היא פעילות שחשובה גם רגשית לילדים, אז ככה זה ממש חשוב לנו לקיים אותה. היה לי באופן אישי חשוב, וגם כמובן להנהלה של המוזיאון בכלל, לשמור גם על הצוות של המוזיאון. כלומר, לקחנו זמן לבנות את הצוות אחרי תקופת הקורונה, ועכשיו עוד הפעם מלחמה נסגרים לכאורה, אז רצינו להמשיך בפעילות ולשמור על העובדים שלנו. אז השמירה הזאת על העובדים הייתה באמצעות קיום של פעילות. אבל חשוב לי להגיד שנכון, יש פה עניין חשוב במאמץ הלאומי, להפיג חרדה ולהפיג את הבדידות של המפונים והכל, וביחד עם זאת, כשאנחנו מדברים שאנחנו מוסד ללא כוונת רווח, שנשמח על פעילות של על תרומות, של תורמים פרטיים וקרנות פילנתרופיות, אנחנו צריכים להתנהל בחוכמה כלכלית. אז הוצאנו פעילות, מה שעשינו במקביל זה לקחנו והסבנו תרומות קיימות לצורך פעילות עבור המפונים, וגם פנינו בעצם לתורמים שאנחנו
באופן כללי בקשר איתם, וגם לתורמים אפילו חדשים, כדי לקיים את הפעילות הזאת. כי המאמץ הראשוני הוא כמובן של תורמים, הוא לתת עבור הצרכים הבסיסיים של המפונים, אבל גם הופנו תרומות לצרכים חינוכיים. כן, וזה באמת הנקודה שלנו, שעל להשקיע בחינוך גם בזמן מלחמה, נכון שהרבה פעמים במלחמה אנחנו רואים איך לדאוג שיהיה אוכל, איך לדאוג שיהיה בנושא של מלחמה, שיהיה לאנשים מקום לגור, זה כמו המשפחות שפונו ועברו למלונות, או איך תומכים בצבא כדי שיצליח להביא את השקט ושלווה חזרה למדינה ולחיים נורמליים, ולפעמים שוכחים את החינוך. או שוכחים שצריך להשקיע, כמו שדיברת על הפוגה, לתת קצת מענה רגשי, מענה קצת חשיבתי, להזיז, להסיח את הראש רק מהזקות ומהתקופה הקשה, אלא גם לבוא ולעשות דברים אחרים מרגשים, מעניינים וכל זה. אני לא בטוחה אגב ששוכחים חינוך, כמו שהרבה פעמים חינוך אומרים, אוקיי, אתה רוצה לעסוק בחינוך, כאילו בוא תתנדב לצורך הדבר הזה. וזה חשוב וזה ערכי, הנושא של ההתנדבות, וכשאנחנו מדברים על גופים ללא מטרות רווח, חייבים גם לחשוב על ההיבטים הכלכליים בשביל היום שאחרי. יש לא מעט מוסדות כאלה שנסגרו בעקבות המלחמה, וזה חשוב בהתחלה גם כן לחשוב על זה. ואני חושבת שזה נקודה מאוד חשובה, חני, שאת מעלה, כי באמת בהתחלה אף אחד לא ידע שזה יימשך גם כל כך הרבה. אז יש הבדל בין להתנדב שבוע, שבועיים או חודש, לבין זה בעצם המצב החדש, ואיך מתנהלים בו. כי אני במהלך הרעיונות האלה של חינוך בזמן מלחמה, ראיינתי הרבה מודלים עם הרבה אנשים, חלקם אנשי מקצוע, חלקם מתנדבים. באמת יש דברים שאי אפשר לעשות לטווח ארוך, להגיד לבן אדם, תפסיק לעבוד ותתנדב חצי שנה, כי צריך להביא אוכל ופרנסה הביתה. אז באמת איפה נמצא המצב הזה של איך ממשיכים לשלם משכורת, מתחילים, זה בעצם, זה שגרת חירום, בשיחה אחרת שהייתה לי מולי יצלזון מגוש עציון, שעובד עם 18 בתי ספר, הוא דיבר בעצם על שגרת חירום, ואיך בעצם הופכים את זה לשגרה, זה שגרה שונה, אבל איך הופכים את זה למשהו שהוא יכול להתקיים לתקופה ארוכה ולא חד פעמי. רציתי לשאול אותך, אני יודעת שאת דיברת על הניידות שלכם, ושהיו לכם ניידות, אבל את סיפרת לי בפגישה אחרת שהגדלתם את המודל הזה בעקבות המפונים. אני יודעת שגם עשיתם את זה בעקבות תמיכה ועזרה מהקהילה בבוסטון, CJP, Combined Jewish Philanthropy. נכון. אני מצטרפת לכם פה מאזור בוסטון, זו קהילה שהיא שותפות בוסטון חיפה והקשר ביניהם, אז אולי תספרי לנו ותראי לנו סרטון קצת על המיזם הזה של להנגיש לאנשים שלא יכולים להגיע למוזיאון. כן, אז אני אתן ככה קצת מספרים כדי להבין את ההיקף. יש לי עוד מספרים קודמים, אבל נכון להיום אנחנו מדברים על כמעט, או אפילו מעל 400 פעילויות ניידות שעשינו בכ-60 מרכזים שונים, באזור הצפון וגם מעט באזור המרכז, שלקחו בהם חלק 11,000 משתתפים, אוקיי? 11,000 משתתפים בגילאים שונים, שזה היקף מאוד מאוד גדול. ובעצם ראינו כל הזמן את הביקוש הזה, אז גם התרומות שהסבנו ראינו שזה לא מספיק, ופנינו באמת, פנינו לתרומות נוספות, גייסנו גם שתי ניידות נוספות, כי בעצם כל הפעילות שלנו הפכה להיות פעילות ניידת ברגע אחד, וחשוב להגיד שגם לקחנו והתאמנו ופיתחנו תוכניות חדשות, כי אנחנו ביום יום לא יוצאים עם כל כך הרבה פעילות ניידת במקביל, ולא רק הרבה, מתמשכת, כלומר מדי שבוע מגיעים לאותו מרכז עם פעילויות ניידות. אז אני כן רוצה להראות לך הצצה ככה ל פעילות שעשינו. עד שאת מעלה את זה, זה באמת גם להראות לאנשים אחרים שהמודל הזה, נכון פה זה בזמן מלחמה שפניתם והוצאתם את זה, אבל באמת זה יכול להיות גם למקומות אחרים, למוזיאונים אחרים, הרעיון של להוציא ניידות כאלה לקהילה. כשהזכרת קודם גם את הנושא להשתמש בפעילויות מכוונות, כמו מול אשקלון ומול ערים אחרות,
אז גם במקומות שונים בעולם, לפעמים אין גישה למוזיאון ברמה כזו גבוהה, או ברמה גבוהה כמו זה שיש לנו פה בבוסטון, אז איך אנחנו מנגישים את הפעילויות האלה לקהילות אחרות, גם לא במצבי קיצון, אלא במצבים שלא לכולם יש את, את הכלים האלה, את היכולות האלה באותו מקום. אז הנה, בואי תראי לנו את הסרטון מהפעילות הזאת. יפה מאוד, באמת מחמם את הלב. ואחר כך אני, אם תוכלי להגיד לנו, אם מישהו ירצה להשתתף בתרומות, לעזור למדטק, אז אני יכולה גם לשים את זה בלינק שלנו ביוטיוב, שיכול לראות את זה, או את יכולה אחר כך לפתוח לנו עמוד, שנראה את האתר שלכם, כדי שאנשים ירצו להצטרף לעבודה הזאת, כי באמת היא עבודה מאוד מאוד חשובה, כמו שאת אומרת, גם הפוגה, גם למידה, גם קצת להכניס שפיות בתקופה כזאת. כן, חשוב לי להגיד גם שבעצם הצורך הזה לא נגמר במרכזים של המפונים. אנחנו עצרנו לצאת כי גם התרומות, מה שנקרא, נגמרו לצורך הפעילות הזאת. אבל אנחנו כרגע מדברים על כך שהמפונים עדיין מפונים, המרכזים הם עדיין מרכזים. יש רק מאזור הצפון, היום ראיתי נתונים של 2,700 תלמידים מזין עד י"ב, זה רק זין עד י"ב באזור הצפון של מפונים. יש בעצם כ-300 מרכזי יחד כאלה, מסגרות שיש שם לימוד פורמלי לתלמידים במגוון גילאים, ועדיין יש צורך, עדיין יש צורך כי הם עדיין לא חזרו לבית שלהם. והייתה לי שיחה עם מישהי אחרת שעוזרת לפתוח גנים בכל מיני מרכזים, היא אומרת שחלק מהם גם לא צפויים לחזור עד שנת הלימודים הבאה. אז זה לא שזה מיד הולך ונעלם, אלא באמת יש פה צורך של המשכיות. כן, חני, את גם, אני יודעת שאתם חוץ מהדברים האלה, גם יש לכם כל מיני, תמיד יש לכם דברים מעוררי השראה, ואני אוהבת לשתף בדברים שאנשים גאים בהם, שמעוררי השראה בשבילם, אז ספרי לנו איזשהו פרויקט או משהו שאתם עושים, או עשיתם לאחרונה, שככה ישיר לנו טעם של חיוך קצת על הפנים ולראות משהו חיובי. אני אספר על כמה בטח, ואחד אני אשיר ככה גם עם סרטון שהוא מרגש במיוחד. אנחנו גם הפעלנו פה עדיין, כבר התחלנו להפעיל חוגים באיזשהו שלב אחר הצהריים, גם חוג רובוטיקה לילדים קטנטנים, גם חוג של אתגר מייקרים לילדים ביסודי. וגם היינו פה מסגרת שהגיעו אלינו תלמידים חרדים בשכונת הדר ללמוד תכנות ורובוטיקה בגיל הרך, וזה הכי אסקפיזם אולי בזמן מלחמה, לבוא לראות דווקא אוכלוסייה של חרדים, מדברים רק יידיש, הם מגיעים למוזיאון לפעילות מדעית, זה לא מובן מאליו, זה יכול להיות, אני לא יודעת עד כמה מאזינים שלנו מכירים אוכלוסייה שהיא חרדית, הם לא באים ישר לפעילות מדעית, זה לא ה-state of mind
בהכרח, אבל דווקא זה היה משהו מאוד מאוד ייחודי, וזה גם פעילות שהיא במסגרת תרומה לחברה החרדית, והייתה לנו פה פעילות ייחודית נוספת של פרויקט שאמור היה לצאת ממש בתחילת המלחמה, ודחינו אותו והתלבטנו האם להפעיל אותו, והחלטנו שכן. אז בעצם עשינו שיתוף פעולה עם ארגון שנקרא תיקון עולם מייקרס, כשהגיעו אלינו צוותים של מתנדבים למוזיאון לבנות כיסאות ניידות לילדים שיש להם מוגבלות בתנועה, לפעוטות שיש להם מוגבלות בתנועה, בעצם מגיל חצי שנה, גיל שלוש, וממש בנו את הכיסאות הניידות האלה, ובסוף האירוע קיבלו 9 משתמשים את הכיסאות, וזה היה מאוד מאוד מרגש. אני אראה לך את הסרטון. זה מרגש, כי לפעמים שוב, בזמן מלחמה אנחנו כולנו הולכים לכיוון הזה, אבל יש אנשים שיש להם בעיות או צרכים מיוחדים כל השנה. אז איך ממשיכים עם זה ולא שוכחים ועושים דברים יצירתיים סביב זה? אז אנחנו החלטנו לקיים את האירוע, למרות שזה היה נראה לנו מה הסיכוי שאולי הגיעו מתנדבים בתקופה הזאת, אבל הגיעו ממש עם המשפחות שבנו את הכיסאות גלגלים לילדים הצעירים, וזה היה מרגש מאוד. אני חושבת, חני, שדווקא בתקופות קשות, אנשים מאוד זקוקים לעשות דברים טובים ולהיות שותפים למשהו חיובי. וזו אחת הסיבות שאני גם התחלתי את הוולוגים האלה, אני חושבת שאנשים זקוקים למשהו קצת מעורר השראה ומשהו טוב בימים האלה. מרחב שאתם רואים פה זה מרחב הפאבלה, הוא חלק בעצם מאגף החינוך, ונעשות פה פעילויות מקריות, פעילויות של יצור דיגיטלי, במהלך השנה גם לקהל הרחב וגם בתוכניות חינוכיות לילדים, ופה בעצם זה למען הפעילות שהיא למען הקהילה, בשיתוף פעולה עם הארגון שנקרא תום. ולאחרונה קיימנו אירוע נוסף כזה, זאת אומרת הביקוש, אחרי האירוע האחד הזה אמרנו, כאילו לא ציפינו שיהיה ביקוש גדול כזה לעוד כיסאות, וממש לפני שבוע קיימנו אירוע נוסף, ועוד פעם הגיעו אלינו מתנדבים, ועוד פעם הגיעו ילדים הצעירים, ומאוד מאוד מאוד מרגש לראות את העצמאות שלהם, ובסוף של האירוע הזה, והביטחון והשמחה, וגם השמחה של המשפחות, שהם יצרו תוצר, והם בעצם מביאים אותו למשפחה. חני, אז קודם כל באמת, תודה על העשייה המדהימה שאתם עושים במדעטק, היא כל כך חשובה מכל כך הרבה דברים, ותודה גם על השיתוף ועל הרעיונות של לחשוב שגם בתקופות קשות, לפעמים דווקא בתקופות קשות, קצת היצירתיות עולה, פתאום, כמו שאת אומרת, לארגון שלך, איך אתם ישבתם ובאתם עם רעיונות חדשים, ושבאמת המטרה היא איך אנחנו גם עוזרים לילדים, איך עוזרים כלכלית לארגון להמשיך לצמוח ולעבוד, אז באמת מאוד, מאוד מרגש. יש לך עוד איזה שם, משהו אחרון, או איזה שאלה שאת רוצה שאני אשאל, או איזשהו משהו שאת רוצה לשתף, לפני שאנחנו פה מסיימים את המפגש הזה? חשוב לי להגיד שגם הייתה מחשבה גם של משרדי ממשלה, על איך הם לוקחים פעילות תמיכה שהייתה מיועדת בתחום מסוים ומשנים ככה את אותה למשהו אחר. אז אנחנו מקיימים בכל שנה פעילות בתמיכה של משרד המדע, יום מדע לקהילה, וגם הפנינו אליהם את הצורך שעלה בשטח שאנחנו זקוקים לפעילות עבור המפונית ולא פעילות פיזית אצלנו במוזיאון בגלל ההגבלות, ובעצם בתמיכה שלהם גם כן יצאנו למרכזים נוספים, והיה ממש אירוע שלהם שנקרא שבוע שלהם שנקרא ביחד במדע, ביחד מדע ב-2023, שבמסגרתו יצאנו לפעילות במרכזים. כן, יופי, באמת חני, אני מאוד מקווה שנוכל להיפגש שוב בקרוב,
הביקור שלי אצלכם היה בהחלט מעורר השראה על העבודה שלכם, המפגש איתך ועם ראש המוזיאון והצוות החינוכי, ואני ממליצה לכולם ביום רגיל וגם לא ביום רגיל לבוא ולבקר במדעטק, ללמוד מה אתם עושים, אולי להיות שותפים שלכם בפעילויות דרך תרומות, דרך עשייה התנדבותית בכל מיני דברים שונים. ובאמת, חני, אני מאחלת שיבואו ימים שקטים וטובים, שתוכלו לחזור לפעילות רגילה. כן, אנחנו גם ממש חושבים על זה במקביל, כלומר, זה שאנחנו פועלים, פעלנו בכיף מאוד מאוד רחב בפעילות עבור מפונים, חשבנו, אוקיי, איך לאט לאט אנחנו גם מחזירים את השגרה, ועכשיו שאנחנו פחות עושים פעילות עם המפונים, אנחנו חושבים קדימה איך אנחנו ממציאים את עצמנו, כי שנת 2024 לא נראית לנו קלה יותר. אז כל הזמן צריך לחשוב ואיך אתה מתחדש ואיך אתה מתאים את עצמך למצב החדש, ומתחדש ומסתגל כאילו כדי באמת לגדול ולהתפתח ולא להישאר מאחור. כן, נפלא. אז אנחנו נסיים באמת באמירה החיובית הזאת. אני רחל רז, אנחנו כאן בשיחות על חינוך בזמן מלחמה, יחד עם חני גליצקי מהמדעטק, עם מנהלת אגף חינוך והדרכה, ושמענו על הפעילות מעוררת ההשראה בתקופה הזאת, ואני מאחלת לכולם, תצטרפו אלינו לעוד מפגשים נוספים, כל אחד מהאנשים שאני מראיינת באמת נותן איזושהי ראייה חיובית גם בתקופות הקשות האלה, רעיונות טובים, שלא רק מתאימים לאותה תקופת מלחמה ולהכיר אותם, אבל גם נותנים לנו הרבה רעיונות למחשבה, אז מה לעשות. אז באמת, תודה רבה לך, חני, ושמאחלת שבאמת נשמע דברים טובים, ושיהיו ימי שקט, וכולם, כל האזור שם יירגע ויחזור לשגרה בריאה של שלום, חינוך, שיחד יבנו דברים, לפתור בעיות ולא להילחם. אז תודה רבה לך, חני. תודה לך, רחל. בבקשה. תודה רבה. תודה.